ההתקפה של רמת השרון נבלמת במרחק 30 מטר מהשער שלה, ניסיון למצוא שחקן פנוי ברחבה, אבובקר! איזה גול מטורף! דקה חמישית! לא יאמן, קרים אבובקר מרים כאן את קומץ האוהדים שהגיעו מאקו ומעלה את הקבוצה שלו ל-1-0. כן, יש שם עבירה, יש שם עבירה, ובצדק. ואולי יהיה כאן גם כרטיס. ועבדולי גרגורי רואה את הכרטיס האדום ועוזב את המגרש ומשאיר את רמת השרון ב10 שחקנים. אקו זי אחמד ערב לכדור הזה ולא הגיע אליו, אבל עכשיו יש שם חטיפת כדור מצוינת, אבובקר רץ לתפוס שם מקום אבל הכדור לא מגיע אליו. אולי עכשיו בוא נראה את גיטאי. כן! בדקה ה-63 זה קורה, התקפה מתפרצת של הפועל אקו, מצליחה לתפוס את רמת השרון לא מוכנה, וגיטאי סופיר מעלה כאן את אקו ל-2-0. דרווי של יונתן כהן, ועכשיו זה גיטאי ואבובקר, כאשר חאג' פותח בצד שמאל והוא לבד, אבובקר רואה אותו, האם זה השלישי? האם זה השלישי? האם זה השלישי? זה השלישי! זה השלישי, 3-0! אדם אליהו עושה כאן את השלישי בדקה ה-77. זהו, תם המשחק, 3-0 להפועל אקו.